שלום לכולם, והגעתם לפרק ראשון של הסדרה Let's Play Tanky Online in Test Server. אנחנו משחקים היום בטסט סרבר כי אנחנו רוצים לדעת איך הכל יהיה. אז קודם כל אני קונה את זה כי בא לי, וגם את זה כי גם בא לי את זה, ועכשיו נקנה לנו איזה 100 מכל דבר. יש לנו עכשיו 99 מיליון קריסטלים. קודים לא עובדים, אבל זה לא נורא, כי אנחנו סך הכל עושים טסט להשרת. אז בואו נראה. אנחנו ניקח את איסידה לדוגמה. נשדר אותה עד הסוף. איסידה עם הורנט. יאללה, נשדר אותו גם עד הסוף. עכשיו אנחנו נבחר לנו איזה צבע. אחד מאלה. או זה. Railgun Thunder Shaft. לא, נגיד שאפט אני צריך. יאללה, נקנה אותו, אני אוהב את הצבע הזה בכללי. כאילו זה... פעם זה היה אינטרפייס איפשהו, כאילו איפשהו זה היה הבטח שלי, אני כבר לא זוכר איפה. בואו ניכנס לאיזה מפה. אני עדיין לא מבין איך עושים את המפות האלה מרמה ראשונה עד לרמה אחרונה. הנה, אפילו אני מנסה לא מצליח. כל מי שיודע איך עושים את המפות האלה מרמה ראשונה עד לא... עד... הנה, רמה ראשונה עד רמה אחרונה, ואיך לעזאזל הוא עבר רמה. הוא רמאי. טוב, יאללה, בואו ניכנס לאנשו. נו, נגיד זה. לא. אין טעם. הנה, נגיד זה. יש לנו עכשיו מפה, אנחנו נשחק עכשיו במפה ונראה מה קורה. זה תסרבר חברים, זה אומר שכאן עכשיו אנחנו נראה את מה שיהיה בעתיד בטנקי אונליין. למשל פעם החברים לא היה, החברים היה רק בתסרבר, כי המודרטורים של טנקי בדקו איך החברים עובדים. כאילו הדבר הזה כאן למעלה שקוראים לו פרנדס. כל דבר הם עברו תסרבר, ברור, הם לא יכולים סתם ככה לקחת דבר ולהכניס אותו לטנקי אפילו בלי לבדוק אם הוא עובד עם באגים. או בלי באגים. יפה, פעם ראשונה שאני נכנס, כי זה שחקן הראשון שלי, עכשיו הסתכלו. הנה, אני איסידה, כמו שאתם רואים, אח. קודם כל, איסידה ואלעזר השתנו. זה קודם כל. לא, אני לא מבין למה הורגים אותי תוך שנייה, הסתכלו על הרמה שלי, מה זה? אוקיי, קודם כל... הנה, יש לנו את זה כאן, על הרצפה, די, באמת. אי אפשר לחיות לבד בשקט. תודה רבה באמת. האיסית, תסתכלו איזה יפה הוא עכשיו. רואים? מת. פה נופלים קריסטלים, כמו שאתם רואים. יש על הרצפה סימן של קריסטלים, זה אומר שכאן יכולים ליפול קריסטלים. זה נגיד 100 קריסטלים, כמו שאתם רואים, אז אני עכשיו לקחתי אותם. 100 קריסטלים, אתם קולטים מה זה? 100 קריסטלים יכולים ליפול, יכלו ליפול לכם באמצע קרב רגיל פשוט. יאללה, אני אשרף. זה לא גולד בוקס, זה פשוט הפונד באטל עולה. אני לא ממש הבנתי איך זה עובד בדיוק, אבל הפונד באטל עולה, וככה גם הקריסטלים שנופלים עליהם, וכאן אמור ליפול פלוס. והנה הוא בדיוק עכשיו נופל. וככל שאתה רחוק, הנה עוד פעם, ככל שאתה רחוק מהמטרה, כאילו מהנקודה הזאת שמראה לך מה אמור ליפול, ככה אתה לא רואה אותה, כאילו אתה לא יכול לראות אותה מרחוק. אך, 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 כמה הם, כמה הם, אפילו הלייזר. אוקיי, מי? דבר אחד זה שאין פה כרגע באגים, זה כיף. הלייזר השתנה והאיסידה השתנתה. זה מה שיפה באיסידה, סתכלו, איסידה, הופ. מת ומת. באמת הוא ממש יפה, זה מה שאני אוהבת בזה. לא, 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 יש. זה מה שאני אעשה בסדרה הזאת, אראה לכם את הסרבר ומה הולך שם. אל תמות. באמת.
לא הבנתי מה משהו, אבל סבבה. כן, אתה רוצה חיים? יאללה. תסתכלו, הכחול גם יפה. ויש כאן גם כמה דברים חדשים במפות. זה מה שאני לא מבין, למה הם עשו את זה. למשל, כרגע במפה הזאת, במנהרות האלה, אתם רואים, אפשר לעבור חופשי. הנה, אתם רואים? ותוך שנייה אני אצלי חזרה בבסיס. הנה, אני אצלי בבסיס. יש לנו תוקפים מהצד, אז אני ארוג אותו. מה אכפת לי שיהיה תוקף מהצד? באמת. אוקיי. תסתכלו, היריעה ממש יפה. שימות כבר, כמה זמן? לעבור דרך קירות דרכי שמעתי את ה... יאללה, נהרוג אותו, או שהם כבר עשו את זה. עשו את זה, לא? יאללה, זוז, אני אהרוג אותו. זוז, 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 אני אצילה, זוז. יאללה, בוא לכאן, שמן. היי, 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 כמה, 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 כמה. יאללה, כדאי לי סנדר M2, M3 לקחת. אם אתם רוצים שאני אקח משהו, כאילו, אקח משהו, לא סתם רנדומלי, כמו שעכשיו לקחתי סיד אפילו בלי לחשוב, אלא אתם רוצים שאני אקח משהו ספציפי. למשל, אתם רוצים שאני אקח איסידה, או לייזר, או תנדר, תנדר. תנדר דוגמה טובה. אם אתם רוצים את זה, רק תכתבו את זה בתגובות, ואז אני אדע, או, 100. 100 הכי אהוב עליי. יאללה, ביי. יופי. לא זרקתי אותו מתוך זה שאני רשע, פשוט חסכתי לו זמן. פה יכול ליפול דבר כזה, בחיים, אבל בחיים לא שמעתי על זה. פה נופל הדבר הזה. הקטע הוא שבתי סרבר כל הזמן ניפול 100. אתם בחיים לא תפגשו 1, 10. כי... תסתכלו כמה אקשן יש בקרבות האלה. תסתכלו על הפונד, הוא כבר 4,000, לפני הרגע הוא היה 3,000. אז... זה גיליתי לפני שנייה. ואת האמת... כמו שאתם רואים את הדבר החדש על הרצפה כרגע, שהוא באמת חדש, אתה יכול לראות איפה הדרופ. כן, אתה יכול לראות איפה הדרופ. תוכל. בטנקי האמיתי אולי זה גם יקרה, רוב הסיכום שזה יקרה כמובן, כי זה מה שהם רוצים לעשות, הם בודקים כאן אם זה אפשרי. עובדה, הם הצליחו, זה באמת אפשרי וזה עובד, וזה... כרגע אני לא רואה אפילו באג אחד. יאללה, שמן, בוא לכאן. בוא לכאן. בוא לכאן. חצוף. יש. הספקתי. או, רואים? רק 100. בחיים לא ראיתי משהו יותר קטן בקרב הזה. כאילו, בקרב הזה לא בחיים. קצת לאגים, קצת, אבל מה זה משנה? זה לא לאגים מטורפים שמזכירים גיהנום, זה לאגים נסבלים. בואו אני אגיד לכם ככה, וכן הייתי צריך לקנות את הצבע נגד שפט, באמת. מי היה יכול לדעת שזה בקרב שפט? את האמת, אם אתם רוצים אפילו שאני אקח צבע ספציפי, תרשמו גם את זה בתגובות, טנק ספציפי גם. באמת, אני כבר במקום שלישי. הנה, אתם רואים את המטרה על הרצפה? אני אקח את זה ועכשיו אתם תראו, הנה, זה המטרה. כאילו, אתם הבנתם על מה מדובר, אבל אני מקווה. באג, זה היה באג, זה אחד הבאגים למשל. למשל זה, זה היה דומה לבאג, כמו שראיתם, זה בא והעיף אותי. אני לא יודע אם זה קיים בטנק האמיתי, אבל... שפט. אני צריך חיים. אני ארפד. אתם רואים? מה, הוא נזכר שהוא אמור לחיות? לא. יש. אאו, יש.
טווינס, יאללה בוא נעבור אותה. כדי שאף אחד לא יספיק להרוג אותי, ואיך מנתי, היה שם מקש. ועפתי למקום רביעי. יאללה בוא נהרוג אותו. יש שם 100 יהלומים, אתם רואים? לא פגשתי, לא 50, לא 10, לא 5 ולא 1. כל זה אפשרי כמובן. אני יכול להיכנס לקרב פחות מסובך כמו זה. אני יכול. אם תרצו. אתם יודעים, לא תמיד הסרבר פתוח, אז אני רוצה שאני אספיק לצלם הרבה פרקים. אז זה אומר שאתם תרצו אותם. כאילו, אם לא, אם אתם לא רוצים פרקים, אני לא מצלם אותם. כמובן. כי אין טעם לצלם משהו שאף אחד לא רואה. זה לא שזה מבזבז מקום, זה מבזבז את הזמן. יאללה. סליחה, ריקושט, אני צריך חיים. באגים. לא נורא. זה לא קריטי. יש. שמתי לו מוקש. עכשיו הוא רוצה להתנגד בי. יאללה, לברוח לכאן, יופי. ואני אתקוף אותו עכשיו מהצד השני. זה מה שאני אוהב עכשיו. של מי זה? הוא איתנו. חיים, חיים, חיים. בקיצור, אתה רוצה חיים או לא? או, אויב. מה זה? או, אויב. מה זה? מקווה שטנקים אולי נתקנו את כל הבאגים האלה. או של האינטרנט, או שמהירות האינטרנט שלי נמוכה. אני חושב שזה לא משהו חזק. אז וואו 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 וואו, הטווינס מייב, מה הולך כאן? טוב, אני לא רוצה לעשות פרק יותר מדי ארוך, 12 דקות זה כבר משהו. האמת הדרופ של היהלומים נשאר בקושי בשלוש מקומות, ובא לי לנסות את הגולד, אני רוצה לדעת איפה הוא ייפול. אני גם יודע איך לבדוק, לא, כן. גם לו לא יש סימן של דרופ, ואני בערך יודע איפה הגולד אמור ליפול. בא לי לנסות לתפוס אחד כזה, לא, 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 באמת, למה לרמות? כאילו, זה לא רמאות, זה... הוא לחץ על אחד. וואלה, אש, באמת, אתה לא רציני, אני יותר חזק ממך. אני יודע איך משחקים, די. הם בקושי עכשיו נשארו, יאללה בוא נעבור את הסמוקי הזה. סמוקי, למה אתה M1? סמוקי, אתה בסדר לגמרי? כי זה כאילו לראות בטסר או מישהו M1 זה קצת מוגזם. דרך אגב, יש נשאר לי יותר מדי זמן. אבל שצר נגיד יש 50% נראה לי. ובגלל זה הפיירבירד לא הורג אותי בשניות ספורות, הוא הורג אותי בשניות ספורות כפול 2. יאללה סמוקי, אלו בוא נראה אותך. ביי ביי. כאילו, אלו בלי להעליב, זה פשוט, הוא הם אחד, בקרב של כולם נגד, כאילו, כולם הם שלוש, ורק הוא הם אחד. ואני לא היסיד היחיד שאוהב את הצבע הזה, אבל אני אוהב את הורנט. הורנט אחלה טנק. אני לא מבין מה הוא כותב פה שטויות במצגוניות. אלו. מה אתה משתמש בזה שהוא הפוך? יאללה בוא נעבור את הטווינס ביחד. מזכיר לי את עצמי, סתם. יאללה יש כאן כמה לאגים או באגים, אני אקרא לזה. תאמין עד כאן. אני כאן נגמור את הפרק. אם אתם רוצים עוד פרקים כאלה, שימו לייק. אם אני אראה הרבה לייק, אם אני אמשיך לשחק בטסט סרבר ולצלם, ואראה לכם כל מיני דברים חדשים, ואדבר, ואם אתם לא רוצים אז אל תעשו כלום. כאילו, במובן. אם אתם רוצים שאני אשים משהו ספציפי, תרשמו בתגובות את הדבר הספציפי הזה. ו... תאמת זהו.
תעשו לי טובה, אז יש לכם בקשת חברות בטסט. כאילו, למה לאשר? טוב, אם מישהו ישלח לי בקשת חברות בטסט, אולי אני אאשר. שלום. הייתי אמור להצליח לעלות עליו, לא? היה פה לפני רגע, הנה, אוי, הנה, 50, ראיתם? 50, הוא תפס לפני רגע 50. כל מי שלא ראה שיעשה טיפ טיפה אחורה. היי. אנחנו הורגים אותו. איפה אוהב? איפה סמוקי? באמת, אתם לא יכולים להסתדר, אפילו עם טנקים לוזרים כאלה. גם אני לא. סתם. חברים, מה שהתחלתי את המשחק השגתי 445 נקודות, לא יודע איך. פה כתוב 349, אבל יש לי פלוס 30%. כמו שאתם זוכרים, בתחילת הפרק קניתי דבר שמוסיף לי 30%. נגיד אם אני מקבל 100 נקודות, אני מקבל 130. סחטן עליי. יאללה, תודה רבה שצפיתם, באמת תודה רבה שצפיתם, אני מאוד שמח כל מי שצופה. הייתי רוצה מחשב יותר חזק, רק אומר, זה את הספקטייטור. אם היה לי את הספקטייטור הייתי יכול לעשות תחרויות נורמלי בלי הכלים המאפנים שאסור להרוג אותי, אבל בלי הספקטייטור אי אפשר. ואתם יודעים שאני דיברתי עם הטנקי והם אמרו לי שאני יכול לקבל את הספקטייטור, רק דבר אחד חסר לי, שזה הסאבים. לא, באמת, אני, באמת זה מה שהיה רשום, הם אמרו לי את זה. שחסר לי סאבים, באמת. חשבתי שהם ייתנו לי אותו, כי יש לי כמות. ודרך אגב, ראיתי לפני הרגע יהלומים שזה לא 100. יאללה, תודה רבה, צפיתם, ויאללה ביי. משכתי את הפרק, יאללה ביי.